בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. היום נלמד על הודעתו של יהודה. ויקר יהודה ויאמר צדקה ממני כי עלה נתתיה לשאלה בני. ויקר יהודה, יהודה שקידש שם שמיים בפרהסיה, זכה ונקרא כולו על שמו של הקדוש ברוך הוא. יהודה שקידש שם שמיים בפרהסיה, זכה ונקרא כולו על שמו של הקדוש ברוך הוא. כמה טועים אנשים ומשתבשים כשבאים לקבוע איזה דבר הוא קידוש השם ואיזה חילול השם. זאת אומרת, יש שיבוש בהגדרה ובמהות מה זה קידוש השם ומה זה חילול השם. ואנשים טועים ומשתבשים. חכמים זכרונם לברכה לא מספיקים לגמור את ההלל על יהודה, על שהודה במעשה תמר. ואילו היה בזמננו מקרה כזה, אין ספק שהיו אומרים הבריות שחילול השם גדול היה כאן. שמעת איזה חילול השם היה? אחד מגדולי תלמידי החכמים נתפס במעשה כמו מעשה יהודה ותמר. איזה חילול השם, שמעת מה היה? וחכמים לא מספיקים לגמור את ההלל אפילו על יהודה. איזה קידוש השם עושה. שאמר צדקה ממני. תכף נבהר את הדברים. האנושות נעשתה כל כך מושפעת מהחומריות, עד שכל עניין נמדד במידת ההצלחה הגשמית אשר בו, דהיינו, איך מודדים היום בני אדם הצלחות במבט הגשמי החומרי, אם אדם מצליח או לא מצליח. אם אדם, דוגמה, חיפש כולל במשך חודש ומצא כולל ונותנים לו שם 1,700 שקל והוא לומד שם והוא צריך להשלים את האפשרויות שלו לגמור את החודש על ידי גמחים של אוכל והלבשה והנעלה וכו', מישהו יגיד שהוא הגיע להצלחה, שזה נקרא אברך מוצלח, שראוי להתקנות בו, זה הצלחה? הצלחה מודדים לפי נפח מנוע, לפי אורך המכונית. הצלחה מודדים לפי כמה כסף יש לו, איזה כרטיסי אשראי, אם זה פלטיניום או שזה זהב רק. זה ככה מודדים הצלחות היום. מה זה הצלחה? אבל להגיד שאחד נבח לומד תורה ו... שוקד עליה ומסתובב גמח, אם זה הצלחה? איזה הצלחה? מי רוצה להיות כך? זאת אומרת, האנושות נעשתה כל כך מושפעת מהחומריות, עד שכל עניין נמדד במידת ההצלחה הגשמית אשר בו. מסירות נפש להודות על האמת, הפקרת חישובים קטנטנים למען רעיונות נשגבים, אינו תופס שום מקום בעיני האנשים. העיקר אצלם, אם השיגו חיי שלווה, ועושר, אז מה טוב? אבל אם מוכרחים להסתפק ברמת חיים נמוכה, סימן שלא זו הדרך ולא זו העיר. אתה לא בכיוון בכלל. ומאוד צריכים להתעכב על פרשת יהודה ותמר, כדי ליישר את העקמימות שבשכל, ולתרומם מהמושגים הנבערים האלה. נחזור. אז האנושות טועה, והיא מושפעת מהחומריות, וכל עניין נמדד במידת ההצלחה הגשמית שבו. לא מודדים הצלחות לפי רוחניות, מה האדם השיג. אדם שחי על פי האמת, אדם שמקדש עם שמיים במעשיו, אדם שמפקיר את כל ענייני החולין, וחי, אתה מבין, במחיצת הקדוש ברוך הוא בדלת עמוד של הלכה, אדם כזה, נו, אשרב, אשרב. אבל להיות כמו, לא מיני ולא מקצתי.
מסירות נפש להודות על האמת. אתם יודעים מה זה מסירות נפש להודות על האמת? כמה אנשים מוכנים למסור את נפשם לומר את האמת? כמה אנשים בכלל מוכנים לומר את האמת בלי למסור את נפשם? הרי מה שיותר קל להשיג את מה שרוצים, זה מה שאומרים. אבל להגיד את האמת במקום שאתה עוד תפסיד, כמה אנשים מסוגלים להגיד את האמת במקום שהם עלולים להפסיד? מסירות נפש להודות על האמת. הפקרת חישובים קטנטנים למען רעיונות נשגבים. מה זה חישובים קטנטנים למען רעיונות נשגבים? אתם יודעים מה זה? נפקיר חישובים קטנטנים למען רעיונות נשגבים. מה אתם אומרים? לקדש את שמו יתברך, לזכות את הרבים, להציל את עם השם, להביאם לחיי העולם הבא, זה רעיונות נשגבים? רעיון נשגבים, נכון? לעומתם, אם אדם ילך לישון מוקדם, יאכל טוב, ינוח טוב, ירוויח טוב, זה לא חישובים קטנטנים? נו, כמה אנשים מוכנים לוותר על החישובים הקטנטנים בשביל רעיונות נשגבים וגדולים? כמה? לך תגיד לבן אדם, בוא, מהיום תתחיל להשקיע בכיוון כזה, שבסוף תוכל לעשות ולפעול גדולות ומצורות בעם ישראל. הוא אומר, מה יוצא לי מזה? ישר, אנשים תכליתיים. מה יוצא לי מזה? לא יצא לך מזה שום דבר. יצא לך מזה רק דבר אחד. שאתה תצליח להגשים את רצון השם. לא, אני לא בנוי לזה, יש אנשים שבנויים לזה, אני לא יכול לעמוד בזה. אנשים מיוחדים, אנשי סגולה ומעלה, אני לא יכול. כל זה אינו תופס מקום בעיני אנשים, העיקר אצלם הם השיגו חיי שלווה ועושר, אז מה טוב, אבל הם שוכחים דבר אחד. שכל מה שאדם נח ושלב ובמנוחה, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אין שלווה, שכח משלווה. אבל הוא רוצה להשיג שלווה במנוחה בעולם הזה, אז מה טוב, זה טוב לו. אבל יהודי יקר, תבין, אחרי שתנוח, יש עוד זמן לנוח. כשנפטרים אומרים ינוחו על משכבותם, אתה עוד תנוח. הרבה זמן. לא כל אחד נח, צדיקים נחים. האחרים רק מתחילים את העבודה איתם. אבל מי שנח בעולם הזה, וואי וואי מה מחכה לו בעולם הבא. אבל מי שעמל, עמל וטרח, אז ינוחו על משכבותם. סימן שלא זו הדרך ולא זו העיר, יאמרו לך אלה שמוכרחים להסתפק ברמת חיים נמוכה. ולכן צריך להתעכב על פרשת יהודה ותמר, ישר את העקמימות שבשכל, מה לעשות, השכל עקום, צריך ליישר אותו ולתרומם מכל המושגים הנבערים. בואו נתבונן. הרבה עצות ותחבולות היו בידי יהודה כדי להתחמק בצורה דיפלומטית מהאשמה שבעצם מעשה תמר נבע ממנו. הרי כידוע יהודה נטע מן הדרך, אמנם על ידי מלאך, אבל הרואה לא יודע שזה על ידי מלאך, בשביל להקים זרע מתמר ולעמיד מלאכים ממנה. באשר הוא מנע ממנה את שאלה בנו שהיה צריך לייבם אותה. וכיוון שכבר מתו שני בעלים אצל תמר, חשש יהודה שהיא תהיה אישה קטלנית, ואז אם הוא ייתן את הבן השלישי שלו שאלה אחרי ער ועונן, אז חלילה הוא גם ימות. אז הוא התחמק מלתת, והיא לא ויתרה, היא רצתה להוציא מהצדיקים האלה, מהמשפחה של הצדיקים האלה, זרע קודש, והמתינה לו בפתח עיניים. והוא לא הכירה, כי היא הייתה צנועה מאוד בביתו, אז הוא לא הכיר אותה בכלל. והמלאך חיטה אותו בשביל לקיים את רצון השם, ונעשה המעשה, והוא השאיר אצלה סימנים. ואחר כך הלכו לחפש את הקדשה, אמי והעיניים שם באותו מקום, ולא מצאו.
ואז כשהודיעו לו שתמר זינתה, אז הוא אמר, הוציאוה ותשרף. איזה גדלות. יהודה, קלתו, לא מסתיר, לא אומר כלום. אם הדין הוציאו ותשרף, היא הייתה בת כהן. היא הייתה בת של שם בן נוח. שם, הבן של נוח היה כהן. ומלכי צדק מלך שלם. אז היא הייתה בת כהן, ובת כהן שזינתה, דינה בשריפה. אז הוא פסק, הוציאוה ותשרף. בלי שום כחל ובשום סרק. רק מה לעשות? היא שולחת לו הקרנה למי אלה. ויהודה במעמד של תמר, אבי השם בן נוח שהאריך ימים למעלה מ-300 שנה, יצחק ויעקב ושבטים, כל גדולי הדור קם ואומר, צדקה ממני. איזה בזיונות. גדול הדור עומד ואומר, צדקה ממני. הוא דן, הוציאו ותשרף, ואומר, צדקה ממני. היה לו אפשרות להתחמק בצורה דיפלומטית. וגם להציל את חיי תמר ועובריה כדי למנוע חילול השם. הוא היה אומר פשוט מאוד שהוא מטיל חיסיון על המשפט, צו איסור פרסום, מעמעם כמו בימינו כשרוצים לעמעם כנגד אישים שיש להם קשרים בממשלה, והכל היה בסדר. הוא היה אומר, היא צודקת, היא לא אשמה, ומשחרר אותה. הוא לא היה צריך לחשוף את עצמו. כן? מכל מקום, או שהוא היה עושה כמו השופט גלדשטיין. יש שופט גלדשטיין, שהתברר שהוא העביר כל מיני פרטים מתיקים, למישהי שאצלה הוא היה עושה את עמלות, ובסוף הוא החליט לפרוש בשביל שלא ישפטו אותו. קוראים מקרים כאלה, שופט, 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 מוסר מידע מתיקים אחרים, לא יומן כי סופר, שופט. קיצורו של דבר, הרבה עצות תחבולות היו בידי יהודה כדי להתחמק בצורה דיפלומטית וגם להציל את חיי תמר ועובריה כדי למנוע חילול השם. אילו היה מרגיש שיש בזה חילול השם. אולם יהודה בחר להודות על האמת בפה מלא בלי שום המטלאות, משום שזהו באמת קידוש השם הכי גדול. יהודה הבין שמה שירד כבודו על ידי הודעתו, יהודה הבין שמה שירד כבודו על ידי הודעתו, אין בזה אלא הקרבה למען ברור האמת. בכל מה שאדם יותר מקריב עבור האמת, יותר גדול קידוש השם. זאת אומרת, אנחנו מבינים שאם אדם היה מונע את הידיעה הזאת מן הרבים, היה בזה מניעה של חילול השם. ופה אנחנו לומדים בדיוק הפוך, שברור האמת, איך שהיא אמת, זה קידוש השם יותר גדול, וכמה שמוסרים את הנפש יותר להגיד את האמת, ומתבזים יותר, ויורד מכבודו, זה קידוש השם שאין כדוגמתו. אדרבה, חילול השם הכי גדול הוא מה שמתעלם מן האמת משום חישובים אנוכיים. מי שאינו מוכן לוותר על כספו ומעמדו למען כבוד שמיים, בזה שאדם מפקיר כל החישובים הקטנטנים שלו ונעשה כסקופה נדרסת למענו יתברך, בזה הוא מראה את גודל החשיבות והחביבות שיש לו עבור דבר השם. זאת אומרת,
חילול השם הכי גדול, מה שמתעלם מן האמת משום חישובים אנוכיים. בעצם אין השם לנגד עיניו, יש לו רק דבר אחד, חשבון אחד יש לו, חישובים אנוכיים. חילול השם הכי גדול זה שהאדם מתעלם מן האמת משום חישובים אנוכיים. תמר ואשת פוטיפר, קראו לה זלייכה, תמר ואשת פוטיפר, שניהם נתכוונו לשם שמיים, נעמיד זרע קדושים. תמר זכורה לטוב, צדקת שאין כדוגמתה, ואשת פוטיפר מרשעת ולא נוסיף יותר. למה? חכמים זכרונם ברכה אמרו ששניהם התכוונו לשם שמיים. תמר התכוונה לעמיד מלאכים, זרע קודש, וגם אשת פוטיפר. למה? כי שאלה באסטרולוגים שלהם, האסטרולוגים, היא שאלה ואמרו לה שאו היא או ביתה יביאו מיוסף זרע קודש. אז היא רצתה מאוד להידבק בו. מה ההבדל? איך בודקים? למה בסוף זאת נזכרת לטובה וזאת לרעה? ברור שתמר התכוונה לשם שמיים עד הסוף. מה הראיה? הרי לא אמרה ליהודה, אתה היית במעשה. היא אמרה לו, הקרנה למי אלה? ואם הוא לא יודע, היא הייתה מוכנה לסרף, היא ושני עובריה שבהם יש את פרץ שממנו יצא מלך המשיח. והיא ידעה שיש לה גואלים בתוך הבטן, כמו שאומר המדרש. היא הייתה מוכנה לסרף, ממנה למדו, מוטב לאדם להפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין את פני חברו ברבים. ממנה למדו מתמר. הגמרא מספרת שהיה חכם תלמודי שהיה תמיד שם ארבע מטבעות אצל עני. היה חור והוא היה זורק לו ארבע מטבעות כל בוקר והולך. פעם אחת עני אמר, הוא רוצה לראות מי זה. והוא הלך עם אשתו שמה, וכשהוא זרק את ארבע מטבעות, הוא פתח את הדלת, התחיל לרדוף אחריהם, רוצה לראות מי אלה שזורקים לו. והם בבורחם, היה תנור, תנור, שאופים שמה, בשביל שהוא לא יראה אותם, קפצו לתוך התנור. מה יש? הוא רוצה לראות אותם. זה לא הם אשמים, רצו לעשות צדקה מהודרת, שהוא לא ידע ממי הוא מקבל שלא יתבייש. הוא מעוניין להתבייש, הוא רוצה לראות אותם. הם לא רצו, קפצו לתוך התנור. מכוח מה הם עשו את זה? מה זה? איזה מין דבר זה? על אותו בסיס, מוטב לו לאדם להפיל עצמו לכבשן האש ולא להלבין פני חברו ברבים. אפילו שהוא בוחר בזה, הם לא רצו להלבין את פניו. שאחר כך יהיה לו בושה. כרגע הוא רוצה סקרנות, אבל אחר כך הוא כבר יתבייש כשהוא יראה אותם. אז בכל אופן קפצו לתנור. זאת אומרת, זה לומדים תמר. אז אם היא הייתה מוכנה להישרף עם שני העוברים, אז ברור שלא היה לה שום הנאה עצמית ושום אנוכיות. אם היא מוכנה להישרף, אם אדם הוא אנוכי, הוא דואג לעצמו. אם הוא בעל הנאה, הוא דואג להנות. אם היא רצתה ילדים, אז היא רוצה לגדל אותם. אז מה את הולכת לסרף? לא היה לה שום צד.
היא הלכה רק על פי האמת. האמת שמגיע לי שיצאו מבטני צדיקים. לכן היא השפילה את עצמה, הייתה צדקת, צנועה, השפילה את עצמה ועשתה כמעשה הנקלות ביותר, עמדה בפתח עיניים בשביל להקים זרע. כי אם הבן לא מייבם, בזמנם האבא היה מייבם. אז היא המתינה לו ליהודה, ומן השמיים דאגו שכך יהיה. ונתעברה. נתעברה, נו. אבל עכשיו הגיע המבחן חדש של אמת. מה האמת? שאסור להלבין את פניו. אם תלבין את פניו, מה שווה? אז החליטה שאם האמת כרגע היא שהיא צריכה לסרף, אז היא תסרף. זאת צדקת מהתחלה עד הסוף. משמע שכל העיבור לא היה ממטרת הנאה, אלא המטרה הנשגבה להעמיד זרע קודש. אבל לעומת זאת, אשת פוטיפר, מה היא הייתה? אשת פוטיפר, סיפור אחר לגמרי. ברגע שהיא ראתה שהוא לא מוכן נשמע על היוסף, אז היא הפלילה אותו ועלילה עליו והכניסה אותו לבית הסוהר ואימה עליו בהריגה, ברצח. העיקר שהוא יתרצה, והצדיק לא רצה. אבל אמרו לך אסטרולוגים שזה או ממך או מביתך, נכון? אז אם זה לא ממך, אז למה את מכניסה אותו לבית האסורים? אז יכול להיות שזה יהיה מביתך. אם החיפוש שלך היה אחר האמת, העיקר שיצא מכן, זרע קודש, מה לי את, מה לי ביתך? אבל לא היא רצתה את ההנאה שלה. ואם היא לא תזכה להנאה, היא בעצמה, אז שימות מצדה, אני ארוג אותו גם. זאת רשעה. הכוונה בהתחלה לשם שמיים, אבל הסוף מעיד על ההתחלה. אדרבה, חילול השם הכי גדול הוא מה שמתעלם מן האמת, משום חישובים אנוכיים. תמר, לא היו לה חישובים אנוכיים, והיא לא התעלמה מן האמת. לכן היא צדיקה וקדושה. אשת פוטיפר, התעלמה מן האמת שהיא ידעה. ורק עשתה חישובים אנוכיים, לכן היא רשעה. מי שאינו מוכן לוותר על כספו ומעמדו למען כבוד שמיים, זה חילול השם. אנחנו אומרים, כן, ואהבת את השם אלוקיך בכל המכון ושם אוכל מועדיך. כל יום אנחנו מודעים לכולם, שאנחנו כל כך אוהבים את השם יתברך, שממש כל הכסף שלנו, הכל, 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 לשם יתברך. בכל מועדיך. לא סתם אומרים את זה. צועקים. שמע ישראל! יש מישהו שלא שמע. שמע ישראל! שומעים כולם. בכל מועדיך. אנחנו... כל הכסף, כמה אתה רוצה? מעשר? מה פתאום מעשר לנו? 90% לך. מה פתאום אנחנו ניתן מעשר? יש כאלה בכלל לא נותנים. סקנים. לא נותנים, לא גומרים את החודש, הם לא גומרים את החודש, החודש גומר עליהם. בכל אופן, מי שאינו מוכן לוותר על כספו ועל מעמדו למען כבוד שמיים, זה חילול השם. סיפרתי ביום שישי, אני אחזור עוד פעם, חשוב שידעו. לפני מספר שנים הגיע אליי יהודי ואמר לי שהוא רוצה לתרום כל שנה 9 מיליון דולר לארגון שופר. מספרים שלא שמעתי אף פעם. בחלומות לא חלמתי על דברים כאלה. 9 מיליון דולר. שאלתי אותו, מאיפה יש לך כל כך הרבה כסף שאתה יכול כל שנה לתת 9 מיליון דולר? הוא אומר, תראה, יש איזה גרמני שנותן לי כל שנה 15 מיליון דולר, ואומר, תחלק אותם ליהודים. לא מעניין אותי למי תחלק, לאיזה מטרות, אבל תחלק ליהודים. כנראה שיש לו חובות ישנים כלפי היהודים.
תחלק אותם. אז הוא אומר, אני מכיר את מה שאתה עושה, מעריך מאוד מה שאתה עושה, ואני רוצה לתת מתוך כל הסכום הזה, 9 מיליון דולר. אמרתי לו, הגרמני הוא גוי, נכון? אמר לי, כן. אמרתי לו, אז אני לא יכול לקבל את הכסף. הוא הסתכל עליי, נדם. מה זה אתה לא יכול לקבל את הכסף? מה זה, אני לא יכול לקחת את הכסף. למה? אמרתי לו, חסד לאומים חטאת. הלאומים שהם נותנים חסד, צדקה, זה חטאת לישראל. כתרוג עלינו. הוא אומר, מה, אבל יש אחרים שכן לוקחים. אני נותן פה, נותן שם, לוקחים. אמרתי, לא יודע, אני לא לוקח. אמר לי, למה? מתחנן עדיין. אמרתי לה, לא לוקח. לא לוקח. אמר לי, תראה, אולי תשאל מישהו, איזה גדול, איזה פה, איזה שם. אמרתי לו, אני יודע מה תהיה התשובה, אבל אתה יודע מה? אני מוכן ללכת איתך לרב שלי. אמר לי, בסדר, הלכנו לרב הגאון, הרב יהודה שפירה, נכנסנו אצלו. אמרתי לו, תספר אתה. אומר, כבוד הרב, אני רוצה לתרום לארגון שופר, 9 מיליון דולר כל שנה. והרב לא רוצה לקחת. שואל אותו למה. הוא אומר, תראה, אז אני מקבל את זה מאיזה גוי גרמני שתורם לי 15 מיליון. והוא אומר לי, לא, הוא לא רוצה לקחת. הוא אומר, נכון, הוא לא יכול לקחת. הוא יצא באלף. זהו, הלכנו. אבל אפשר למצוא היתרים. אפשר למצוא היתרים. לא חיפשנו היתרים. לא חיפשנו היתרים. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת, הוא יכול לתת את זה בדרך שלא עם היתרים. הבנתי שהניסיון שלי זה, האם אני אחפש היתרים או לא אחפש היתרים. לא אם אני אקח או לא אקח. לקחת אפשר לקחת, עם היתרים. השאלה אם אתה מחפש היתרים או לא. סומך נופלים. כשאדם נופל, מחפש לסמך על משהו. כן, נשען על משהו, כן? יש על מי לסמוך, סומך נופלים. אני לא רוצה ליפול, לא רוצה שום דבר. כמו שלא היה לי קודם, לא היה לי אחר כך, מה הבעיה? אני לא חי, כן, חי. עושה מצוות, עושה. בשביל מה להיכנס למיטה חולה? פעם אחת תתחיל עם היתרים, כל החיים שלך היה עם היתרים. ופה יש סיבה למסיבה, כי 9 מיליון דולר אפשר לעשות כל כך הרבה חוזרים בתשובה. לאין שיעור, זה לא יאומן, אפשר להפוך את הסינים. אבל זה הניסיון. זאת אומרת, מי שאינו מוכן לוותר על כספו ומעמדו למען כבוד שמיים, זה חילול השם. וזה חילול השם. אם היינו לוקחים, כיוון שאנחנו לא בוטחים בשם, לא מאמינים בשם, ובוטחים בידו של אדם שנותן לך מתת שלא כפי רצון השם. ואז אתה מחליט לקחת, ואתה לוקח מיד האדם ולא מיד השם. כמובן שיהיו כאלה שיגידו שהשם שלח אותו בדרך כזאת, בשביל שאני אעשה עם יותר ככה וככה וככה. בזה שהאדם מפקיר את כל החישובים הקטנטנים שלו, רגע, אני רוצה שתבינו עד כמה זה נכון. רוצה שתבינו עד כמה זה נכון. שאל אותי אחד, תגיד לי, אבל אם תמר רצתה כל כך שיהיה לה בנים צדיקים ובשביל זה היא נתבזתה והייתה מוכנה לעשות את אותו מעשה, איך היא הייתה מוכנה שהם ימותו? בשביל לא להלבין את פניו, אבל בכל אופן הגואלים של ישראל נמצאים בפנים. אז איפה האמת תצא? הרי האמת היא שבסוף יבוא גואל צדק והעולם יגאל. ואם הורגים אותו, שורפים אותו באש, לא יצא. כשעושים את האמת אין שום שיקולים, אין שום חשבונות. האמת היא אמת נטו, ואת הפתרונות והחשבונות יעשה הקדוש ברוך הוא. כשאברהם אבינו קופץ לכבשן האש, ולא מודה ולא משתחווה לעבודה זרה, נו, אז מה? לא יהיה בכלל האומה הישראלית ולא יהיה כלום. אבל זה לא החשבון שלו, החשבון שלו זה לעשות את האמת. את התוצאות וההשלכות יעשה הקדוש ברוך הוא. את
תמר קופצת, מוכנה לקפוץ לאש, מוכנה לקפוץ לאש, זה האמת. יהיה גואלים, לא יהיה גואלים, האמת זה לא להלבין את פניו ברבים, זה האמת. איי, אבל בשביל זה צריכים למות שלוש נפשות, וכל גואלי ישראל, אין חשבון. זה האמת. איי, אפשר לעשות הרבה הרבה נפשות, להציל יהודים וכו' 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 וכו'. עם קצת היתרים. היתרים, לא סתם, היתרים. לא בלופים. לא. אין יותר טוב מחלק גלט. זאת האמת. לכן בזה שאדם מפקיר את כל החישובים הקטנטנים שלו ונעשה כאסקופה נדרסת. למענו התברך, בזה מראה גודל החשיבות והחביבות שיש לו עבור דבר השם. השם אמר, לשמור על דבר השם כמות שהוא, זה הדבר הכי חביב והכי חשוב לפני הקדוש ברוך הוא. מי מוכן להיות כאסקופה נדרסת בשביל לעשות את רצון הבורא או לשמור על דבר השם? אתם יודעים מה זה אסקופה נדרסת? פה בכניסה אתם רואים? איפה שדורכים כולם, שם בפתח, בין שתי המזוזות, שם זה נקרא הסקופה הנדרסת, כי כולם עוברים ודורסים אותה. כל אחד עובר, דורס אותה. מי מוכן להיות כאסקופה הנדרסת, לשכב בפתח בית הכנסת, שכולם ידרכו עליו בשביל שיתקיים דבר השם? אתם מאמינים או לא מאמינים? בואו תשמעו. יש ספר שנקרא קור ההיתוך, מזמן מגלה העמוקות. הספר הזה חשוב מאוד. הבן של הרב חיים גרנמן, אחד מגדולי הדור, אמר לי לפני שנים רבות שכדאי לי לקרוא את המעשה הזה, מזמן המגלה העמוקות. אחרי שקראתי את הסיפור הזה, חזרתי בתשובה עוד פעם. והדפסתי 22,000 ספרים וחילקתי למאות אתליזים את הספר הזה, לקחתי כתובות ושלחתי להם, כי המעשה הוא על שני קצבים שהאכילו ערים שלמות, נבלות וטרפות במשך שנים, כמו הסיפור שהתגלה עכשיו במונסי. והכילו, דרך אגב, זה שנתברר שזה התאבד, לא יכול היה לסבול אפילו את איך מסתכלים עליו העולם. בקיצור, הכילו נבלות וטרפות. יום אחד ברר להם מה הם עשו בכלל, הם לא הבינו, כי הם היו שני ילדים קטנים שבהתחלה היו מענה אותם, הדוד שלהם היה משעבד אותם ועושה בהם כרצונו. ואז בלית ברירה הוא גם היה משאר אותם רעבים. ואז הם הלכו וקנו בשר טרף והחליפו בבשר והיו עושים משלוחים וככה הרוויחו קצת כסף ואחר כך התחילו לקנות בהמות לבד ואחר כך פתחו משחטה ואחר כך פה ושם. בקיצור, וככה הלכו ונתעשרו וגדלו והנאמנות שלהם הייתה גדולה בעיני הבריות כיוון שהם היו שייכים בהתחלה לדוד. יום אחד, אחד מהם שומע מישהו שקורא בניגון גמרא שהוא אומר, יו, מה העונש על אלה שמאכילים נבלות וטרפות? והוא תופס את הראש ובוכה ולא יודע מה לעשות ותופס את השותף שלו ומספר את הסיפור ושניהם בוכים ולא יודעים מה לעשות ואוי ואבוי ומה יהיה ובסוף בסוף הם הולכים למגלה העמוקות שהיה גדול הדור והם מבקשים ממנו דרך תיקון לתשובה. ואז מתכנס כל הבית דין של כל העיר וכו' וכו', ואומרים אין עצה ואין תבונה נגד השם, אין תשובה, אין להם תשובה, לא יכולים לעשות תשובה. בסוף המגלה העמוקות לוקח על עצמו באחריותו, שאם הם יעשו א' ב' ג' ד' מה שהוא יגיד להם, רק אז וכולי היי ואולי, אז הם יוכלו לצאת מתוך הסבך הנורא שהם הכניסו את עצמם ואת כל האנשים. ואז הוא נתן להם דרך תיקון. בדרך התיקון שהוא נתן להם, למה אני מספר? בשביל הסקופה הנדרסת. מחובתם היה ללכת במשך שלוש שנים כל יום בעיר אחרת להיות, להיכנס לכל בתי הכנסת, לעמוד לפני כולם, לספר את הסיפור, מה שהם עשו, ולגנות את עצמם וכו' וכו' וכו'.
ולשכב בפתח של בית הכנסת כאסקופה נדרסת, ולבקש מכולם שידרכו עליהם בשעה שהם יוצאים מבית הכנסת והירקו להם בפנים. שעשו להם חסד, הם מתחננים. הם מתחננים במשך 3 שנים, כל תפילה בית כנסת אחר, לעבור בכל העולם כולו, להודיע את רשעתם ומעשיהם המקולקלים, ולשכב שם, חוץ מזה שהם הלכו יחפים כל הדרך וכו' וכו', ועשו להם לישון במקום אחד, מה שהם עברו. אבל לשכב על האסקופה, ושידרכו עליהם וירקו להם בפנים. אתם שומעים? זאת אומרת, מי שחוטא ועושה חטאים, ומחטיא את הרבים, אתם שומעים מה התיקון? אסקופה נדרסת. מה אנחנו לומדים פה? כשאדם מפקיר את כל החישובים הקטנטנים שלו, ונעשה כאסקופה הנדרסת למענו יתברך, לא צריך לשכב שם. אבל הוא מוכן שיבזו אותו, שיאמרו עליו. אבל העיקר שהוא מעמיד את דבר השם יתברך. שאם לא כן, התיקון שלך יצטרך להיות שבאמת ידרכו עליך בסוף. אז כדאי שאתה תהיה מעצמך מבין את הדברים, ותהיה מוכן, כמו שאתה אומר בעצמך כל פעם, בנפשי. כעפר לכל תהיה, ממש תדרכו עליי, אני מתחנן, נפשי כעפר לכל תהיה, איזה כיף לי דורכים עליי, סוף סוף מתקיים מה שהתחננתי במשך כל התפילות, מישהו דרך עליי, נו איפה אתם מכירים? דברים, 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 מה מדברים? שמע ישראל! בכל מועדך. בזה מראה את גודל החביבות והחשיבות שיש לו לדבר השם. בוודאי, שימו לב רבותיי, תלמיד חכם, שירקד ברחובות, יש בזה משום חילול השם. משום שהוא מבזה את כבוד התורה. אז אחד ביום שישי, בליל שישי, כשלמדנו, אמר, מה? אבל ברסלב רוקדים ברחובות. אמרתי לו, נכון, חילול השם. זה מה שכתוב. בוודאי, תלמיד חכם שירקד ברחובות, יש בזה משום חילול השם, משום שהוא מבזה את כבוד התורה. מה זה לרקוד ברחובות? מה זה לרקוד ברחובות? תאר לך, היית רואה את הרב קניבסקי מבקש לעצור את הרכב שלו באלמי, ומתחיל לרקוד שם לפני אנשים. מה זה היה, קידוש השם או חילול השם? הרב עובדיה נכנס לשוק מחנה יהודה, מתחיל לרקוד. זה קידוש השם או חילול השם? זה פשוט שזה חילול השם, לא? אה? כן. זאת אומרת, מה זה לרקוד? לרקוד זה נובע מהפנימיות, שאתה כבר לא יכול לשאת את הגוף. יש לך כל כך שמחה פנימית שהיא כבר מקפיצה אותך. זאת אומרת, אדם שלומד, נגיד עכשיו עם חברותה, ופתאום הוא מבין את התוספות, הוא דופק על השולחן, הוא קם, איי, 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 איי. זה מה זה? זה הוא לא שולט בזה, זה מבפנים. אבל אחד שכל רמזור רוקד, זה לא מבפנים. מה זה? זה תוכנית, זה בכלל, מה זה? זה רפרטואר, מה הוא עושה? כל רמזור יורד רוקד, זה משמחה? אולי ההבהובים של הרמזורים עושים לו את זה. אבל מכל מקום, שבן אדם יעשה את זה בצורה כזאת, זה חילול השם. בכל שכן, אם הוא מלך, וגם תלמיד חכם, והנה מצינו, מצינו בדוד, שהיה מפזז ומחרקר לפני ארון השם. כן. יש חילוק גדול. בשמחת תורה, כשמוציאים ספרי תורה, ודאי שיש מצווה לרקוד לפני התורה. אנחנו רוקדים לפני התורה. יש לנו שמחת תורה. התורה היא חיינו. אדם שמח, התורה לפניו. זה לא היה סתם ספר תורה, זה היה ארון השם עם הלוחות. ודוד היה מחדש חידוש גדול, הוא היה רוקד.
אז מיכל בת שאול מוכיחה אותו, לא מלגלגת, מוכיחה, כי זה חילול השם לרקוד ככה. מוכיחה אותו, ואומרת לו, מה זה? מה הוא עונה לה? היא אומרת לו ששאול אבי היה יותר מכובד ממנו. הוא לא היה רוקד ככה עד שהסמלה הייתה מתרוממת לו. אז הוא השיב לה שבית אביה היו מבקשים כבוד עצמם ומניחים כבוד שמיים. אבל הוא מניח כבוד עצמו ומבקש כבוד שמיים. ונקלותי עוד מזאת. אני מוכן להקל בכבודי עוד יותר מזה לכבוד השם. כמו שכתוב, אל תתהדר לפני מלך. כהן גדול ביום הכיפורים עובד בשמונה בגדים, הכל זה בזהב וכסף, אבל את הדשן הוא מרים בידיים. את כל הלכלוך שיש שנשאר מכל הקורבנות, את הדשן הוא מרים בידיים. אל תתהדר לפני מלך, מלכי המלכים תשבחו. אבל זה שמחה אמיתית, שמחה אמיתית, שמחה אמיתית. רואים בזה שאם מוותר על כבוד עצמו, אבל באופן שמתרבה כבוד שמיים, לא שייך לומר בזה חילול השם. אבל אם לא מתרבה מזה כבוד שמיים, יהיה חילול השם. היום מרוב שהם קופצים, הם כבר הגיעו למועדונים ורוקדים בפנים. הם מקדשים את התומעה בתוך המועדון. נכנסים ורוקדים ומעוררים את הלבבות. חילול השם שאין כדוגמתו. כל גדולי הדור אומרים זה חילול השם, והם מחליטים זה קידוש השם. אבל פה כתוב, רואים מזה שהיא מוותר על כבוד עצמו באופן שמתרבה כבוד שמיים. לא לצנות מתרבה, אלא כבוד שמיים מתרבה. אם מתרבה כבוד שמיים כדוד המלך, אז זה יהיה מותר. יש לי קלטת נקראת ריקודים באילת. היה שם איזה ברסלבר אחד, שאמר לי כמה זה חשוב לרקוד בשמחה. מצווה גדול להיות בשמחה. כן. אז נתתי לו בסוף לרקוד על הבמה. גם מצינו בחובת הלבבות, שאחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא מייסר את הצדיק, כדי להראות איך שהוא עובד את הבורא בשמחה ובסבר פנים יפות, גם כאשר סובל מעוני ומייסורים, כדי שילמדו ממנו בני אדם. זאת אומרת, לפעמים רואים צדיק מתייסר, וזה כדי שהשם רוצה שילמדו, שאפילו שהצדיק מקבל ייסורים, הוא מקבל אותם בסבר פנים יפות, וזה קידוש השם גדול מאוד. אין ספק שכאשר הצדיק שרוי בשלווה, יש בזה קידוש השם. כדי שיראו בני אדם שאכן דרך התורה הוא הדרך הנכון. נכון? אומרים, הנה צדיק, וטוב לו. זה מראה שהתורה האמת. בכל זאת מביא הקדוש ברוך הוא ייסורים כדי להראות את מסירות נפשו ואהבתו. הווה אומר שהקידוש השם שיש בעבודת השם של הצדיק בשעת דוחקו, הרבה יותר גדול ממה שיש כשעובד השם מתוך שלווה. ביקש יעקב לשם בשלווה. כל העולם היה אומר, אתה רואה את הצדיקים? חיים בשלווה. אומר, לא, הקדוש ברוך הוא, קופץ עליו רוגזו של יוסף. לא, קידוש השם יותר גדול שמתוך הייסורים, מתוך הדוחק, מתוך הצרות עובדים את השם. אפילו שבעיני אנשי העולם, הדחקות היא תכלית הרע, בחילול השם בעיניהם, נראה כאן כמה סתו אנשים מהשקפת התורה וכמה נשתבשו דעותיהם. חושבים שאם רואים צדיק מתייסר, אז זה חילול השם, ואינם יודעים שזה קידוש השם. למה? כי אם הצדיק מקבל את זה בסבר פנים יפות, אין לך קידוש השם יותר גדול מזה שאדם מוותר על כבודו, על מעלתו, על מעמדו. הכל לכבוד השם, הוא מקבל את הכל בתודה גדולה אחת לשם ידברה. כמו כן, במה שנוגע להשפעה על אחרים, ישנה אותה טעות אצל רבים שחושבים שהעיקר הוא להשתמש בדרך של ברק חיצוני,
להראות העמים והסתרים את יופיה כטובת מראה היא. אנשים באים ומשביחים את התורה בדרך של סלסול, בדרך של ברק חיצוני. ועל ידי זה ימשכו הבריאות לדרך התורה, כך הם חושבים. אבל גם בזה הבל ידברו, משום שעיקר המשיכה לתורה ועבודת השם, הוא על ידי נקודת האמת שמרגישים אצל העובדים האמיתיים ולא מצד רושם חיצוני. ואין שום צורך לאדם להיות מסלסל בשערו כדי לקרב את הבריאות לתורה. השלמות האמיתי יש בכוחו לקרב אליו כל הדורש את האמת ללא שום כחל וסרק. לא צריך ליפייף את התורה בעיני הבריות שלא על פי האמת ועם ברק חיצוני שלה. אמירת האמת כמות שהיא על ידי אנשים אמיתיים שחיים כך ומרגישים כך פועלת לאין שיעור למבקשי האמת. יש כאלה שבאים סתם לתעניין, לשמוע. אבל מי שבא לבקש את האמת ואומר אם זה אמת אני מוכן להיות, הם מתחברים מיד. אבל כולם יודעים להרגיש מתי זה סלסול ומתי זה זה, וככה שמייפיפים את התורה ומגישים אותה ככה, אתה יודע, פר ו... ולא, מה פתאום, אז... מה פתאום, אין גיהנום, מה פתאום, סתם, זה משל, זה לא אמיתי, זה רק לסבר את האוזן בשביל שזה וזה וזה. מסלסלים בתורה, הקדוש ברוך הוא לא צריך קבלנים, הוא לא רוצה קבלנים. הוא רוצה שיגידו את האמת, זה, מה זה החשבון שלך? אתה תגיד מה האמת. אחד אומר לך, תשמע בפלאפון מחיר שיחה, זה 30 אגורות. לא, לא תחשוב שזה בדיוק 30 אגורות. אתה יודע, זה לא משלמים את זה בבת אחת, זה משלמים קשקושי. כמה עולה שיחה, אדוני? תענה לי, כמה עולה? לא, אני רוצה להסביר לך קודם, בשביל שאתה תבין. מה עושה לו ככה, לפלף כל היום? בסוף תכלס, תגיד לי מה אתה רוצה. לא מקבל תשובה. אין תשובה. תראה, זה לא פשוט, צריך לדבר על זה, אבל לא עכשיו, אחר כך. נסיים את הדרשה, אחרי זה תיגש אליי בצד, אני אגיד לך בסוד. תגיד מה שיש לך להגיד, אם לא, אל תגיד בכלום, מה אתה, מה אתה? התורה לא צריכה סלסולים. וזה דבר שהרבה אנשים לא מבינים. בואו נסתכל בגמרא. מה אומרת הגמרא? דברים היוצאים מן הלב נכנסים ללב, נכון? לא כתוב שדברים היוצאים מן השכל נכנסים ללב, נכון? אפילו לא נאמר שדברים היוצאים מן השכל נכנסים לשכל. גם זה לא נאמר. זאת אומרת, רק דברים היוצאים מן הלב נכנסים ללב. יש מפתח. אם זה יצא מלב, נכנס ללב. אם לא יצא מהלב, יצא מהשכל, לא ייכנס. אין, לא עובד. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. זאת אומרת, אין מה לעשות. אתה רוצה להחדיר למישהו בלב משהו, תדאג שזה יצא מהלב שלך. אבל אי אפשר ש... אם זה לא יצא בלב, אי אפשר לדאוג שזה יצא מהלב. כי אתה לא חי ככה, אתה לא מאמין בזה ככה, זה לא יעבוד. שומעים בדיוק מה אתה אומר ואיך אתה אומר. אמא שבוכה ומתייפחת, שומעים שזה הלב בוכה. כולם מתחברים לזה. אדם עומד באבל, שומע את הבן, בוכה, מבכה את אביו, כולם פורצים בבכי. למה? אי אפשר, אי אפשר, זה לבבות, זה לב. הלב מדבר. אם הלב מדבר, זה פועל אוטומטית. זה לא צריך לשכנע, זה לא משנה מה הוא אומר. אפילו הוא רק מקחקח בגרונו, הוא רק עושה, הוא אפילו לא אומר כלום. זה עובד. כשהחופץ חיים דיבר לפני גויים, ביידיש, הם בחו. למה הם שמעו את הלב של החפץ חיים מדבר? זה לא משנה באיזה שפה הוא מדבר. זאת אומרת, דברים היוצאים מן הלב, כתוב, מי שיש לו יראת שמיים, דבריו נשמעים. זאת אומרת, זה בכלל לא תלוי בשכל. אם יש לו יראת שמיים, אז דבריו נשמעים. אם אין לו יראת שמיים, לא דבריו נשמעים. לא נשמעים. אז אני לא מבין מה זה עושים קורסים למרצים. קורסים למרצים, יש דבר כזה, קורסים למרצים, עושים קורסים, מלמדים אותם איך לדבר. נו, אז מה זה משפיע?
אז אתה יכול למסור ידע, מידע, אבל זה לא מחזיר בתשובה. להחזיר בתשובה צריך שהלב ידבר, צריך שיהיה יראת שמיים, צריך כמה תנאים שהאדם יעשה אותם הוא בעצמו כלפי קונו, ואז ממילא הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוח הזה. אבל אם אין לאדם את זה, זה לא יעזור שום דבר. כי דבר שתלוי, אהבה שתלויה בדבר, הלך הדבר, הלכה אהבה. אם מתנים את האהבה בדבר מסוים, ברגע שיסתלק, הלך הכל. אם התורה באה בתנאים מסוימים, לא, התורה זה ככה, זה ככה, זה ככה, תלויה בדבר, הלך הדבר, פתאום רואים זה לא ככה, הלכה אהבה. זאת אומרת, האמת צריכה ללכת על דבר זה. זה מה שאמרו זכרונם לברכה. שקר החן והבל היופי. אישה יראת השם היא תתהלל. שקר החן זהו דורו של משה ויהושע. והבל היופי זה דורו של חזקיה. יראת השם היא תתהלל זה דורו של רבי יהודה ברבי אלעאי. אמרו עליו שהיו שישה תלמידים מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. שישה תלמידים מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. היה עוני, אבל הייתה יראת שמיים אמיתית. למשוך את הבריות לתורה אפילו במצב של עניות מופרזת. משום שהמשיכה הכי גדולה היא האמת התורה. זאת אומרת, כוחה של יראת שמיים אמיתית, למשוך את הבריות לתורה אפילו במצב של עניות מופרזת. בתחילה כשהייתי יוצא להרצאות, אז היינו באותו ערב, לוקחים אנשים בסוף ההרצאה לישיבה ישר. היה עוד אוטו שבא איתנו GMC, ממלאים אותו, נוסעים לירושלים לרב פיינדלר, ישיבה בירושלים, וממלאים. הולכים לרב יפרח, ממלאים. מה היה קורה? היו מגיעים, היה מלא, מפוצץ, לא היה מקום לישון. מה היו עושים? אלה שהיו יושנים במיטה, היו קמים מהמיטה, שוכבים על הרצפה ונותנים לחדש שהגיע עכשיו ב-2-3 בלילה לישון על המיטה. זה החזיר אותם בתשובה יותר מהכל. למה? הם ראו את האמת של התורה, שאדם מוכן לוותר על המיטה, על החום, על הכל, על השינה, בשביל שאדם חדש ייכנס למקום של תורה. זה כמו דורו של רבי יהודה ברבי אלעאי, ששישה מתכסים, זו האמת, האמת הזאת פועלת. לכן אנחנו צריכים להבין, יהודים יקרים, צריכים לעבוד על נקודת האמת, לדעת מה זה חילול השם, מה זה קידוש השם, לפי המושגים של התורה ולא לפי המושגים של הרחוב. והשם יזכנו ללך בדרכה ולאורה, אמן, כן יהי רצון.